כן, שאלה שם למעלה. שאלה, כן, למעלה. ערב טוב. ערב טוב. אני אמא לשלושה בנות. כן. וכמו שהיום דיברת על הנדנדה, אז ככה יוצא לי עם הבן זוג שלי, אני לא נשואה, והוא השתחרר לא מזמן מבית סוהר, ונכנסתי להיריון, ואני רוצה לעשות הפלה. חס ושלום. ההיריון הזה זה כמו יצר הרע, לא רצוי, לא, לא יודעת, כל הילדים... אין לא רצוי, ילדים זה תמיד רצוי. נשמות, זה לא ילדים, זה נשמות שיורדות מהשמיים, אי אפשר להזיר אותם בחזרה. את יכולה להגיד לקדוש ברוך הוא, קח את זה בחזרה? אבל אתה לא מבין מה אני אומר. אני מבין הכל, מה זה לא מבין? אני מבין מה זה נשמה, אני יודע מה זה עונש הרציחה, אני יודע מה הקדוש ברוך הוא עושה, ואני יודע מה השכר של מי שמקיים. את נשואה לו או עוד לא? לא, עדיין לא. ואת רוצה להתחתן? בטח. ואיפה הוא? בחוץ. השתחרר? כן. והוא רוצה להתחתן? אני לא יודעת. מה זה את לא יודעת? בשביל זה באתי אליך. תביא טלפון. מה המספר? תחייג לי. מה המספר? אני כבר נותנת לך אותו. בבקשה. יאללה, שבתות, חתונות. אלעד, יא חביבי. אל תגידי את המספר בקול, אולי הוא לא ירצה אחר כך שיתפרסם, אבל תביא את זה בפתק לדורנס. דרך אגב, לורנס, אתם ראיתם את הסרט של לורנס? שחזר בתשובה מהמועדונים גם כן, הראשון, הוא מארגן הרצאות האחרונות שלי פה באילת, מגיע לו מחיאות כפיים. מה שמו? אלמוג. אלמוג, שלום. שלום לך. מה שלומך? ברוך השם. נשמה, אתה רוצה להתחתן? בטח, בוודאי. רגע, מה אתם מתלהבים, חכו? עם האמא של הבן שלך? של הבן שלי אין לי ילדים, אין לי בנים. מה אתה מדבר? בבטן יש לך. בטח רוצה. איתה, אתה רוצה להתחתן? בטח. תציע על הנישואין עכשיו בשידור ישיר. איתי, את מוכנה להתחתן איתי? כן. יאו חביבי, יא חביבי, יא חביבי. אני אוהב אותה. רגע, היא לא שמעה, רגע, שקט חבר'ה, רגע. מה אתה אומר לה? אני אוהב אותה. ככה, יבש, אני אוהב אותה וזהו. אוהב אותה הרבה. תגיד, נשמה, עיניים שלי, משהו. נשמה שלי, חיים שלי. יאי, איך אהבתי. תשמע רגע, מתי חתונה נשמה? לא יותר משלושה חודשים, נכון? ברוך השם. אתה מוכן? בטח. תראה, ואיפה אתה תתחתן? באילת או במרכז? איפה שנצטרך, איפה שנוכל. אני אגיד לך ככה, אם אתם מתחתנים פחות משלושה חודשים מהיום, אם זה לא באילת, בלי נדר ואני פנוי מהרצאה, אני בא לחתונה. איפה? במרכז. יאללה, וולקאם, תודיע לי מוקדם כדי שאני אשריין את הערב. תודה רבה, כבוד הרב. בהצלחה מותק, מזל טוב. הנה יש לך שיר מארז יחיאל. כל מצלום חתנים